אני ארז בן שואה מ-My Pages, והעסק שלי הוא על דפי נחיתה, אז אני שמח להיות היום בסדנה של ברק על דפי נחיתה, ופשוט לראות את הדרך של ברק, איך הוא מסביר את כל הנושא מהניסיון שלו על דפי נחיתה, וכמובן שזה קשור לתחום שלי, אז אני גם לומד דברים חדשים, וזה גם מחדד אצלי דברים שאולי שכחתי, כי ממש הסדנה מטפלת בכל הנושא של דפי נחיתה, מהיסודות, מהדברים הפשוטים ביותר, והולכת צעד אחר צעד עד לדברים המורכבים יותר. אני חושב שהסדנה הזו מתאימה לכל בעל עסק שלא משתמש היום בדפי נחיתה. זה מקום מצוין להתחיל בו כדי לקבל את היסודות, כדי לקבל את הדברים הבסיסיים. ומי שמסיים את הסדנה הזו, יש לו את כל האפשרות כדי להוציא את הדף נחיתה הראשון שלו. אני מתעסק בדפי נחיתה כל היום, העסק שלי הוא סביב דפי נחיתה. והגעתי לסדנה הזו וגם אני לוקח ממנה כמה דברים.